כך זה מדי יום מסביב לשעון. בעוד דקות אחדות אנחנו כבר נטוס מעל רצועת עזה. זו הזדמנות להציץ לעולמם של סיירי האוויר, אנשי טייסת 100, שמגעצים את שמי עזה, סורקים אחר מבוקשים, אחר חוליות קסאם. 900 צפון וערוץ אנשים ייתכן ואלה החוליות. זה יישמע. אנחנו מודיעים, שימו לב, זיהינו כך וכך. אנשים עם רכב. שני אנשים חוברים לרכב. חברו לרכב. מדברים עם הנהג. אוקיי, נהג המשיך נסיעה. כן, הרכב ממשיך כרגע צפון. אוקיי, הרכב ייתכן והחוליה ברכב. הנה עוד אנשים באזור הזה. הוצאת מאפיינים. ועוד רכב. יש פה שילוב של יכולות מהמתקדמות שיש בתעשיות הישראליות לתוך מטוס שחיל האוויר מביא יכולת טכנולוגית שאני חושב שאין הרבה כמוה בעולם. נכון, יש מזל"טים, אבל את המצלמות המיוחדות והגדולות שמטוס הצופית נושא, ולמהירות הטיסה שלו אין בינתיים תחליף. בתוך דקות הם בכל מקום ברצועה מדברים ישירות עם השב"כ, עם הלוחמים על הקרקע, מכווינים את הטילים אל יעד התקיפה, כמו כאן מכונית שאותרה ובה מבוקשים בדיר אל בלח. הלקחים שהפקנו בלבנון היום הולכים ומשמשים אותנו יותר ויותר גם בלחימה בעזה, כי הזירה בהרבה מובנים הולכת ונהיה דומה לזירה בלבנון, החל מהסתובבות, דרך חוליות, דרך לחימה מתוך סביבה אזרחית, אורבנית, וכאלה בסוף בשיגור תלול מסלול. אנחנו מתחילים לחפש ולסרוק אחרי חוליות. לחפש גם דברים חמים, גם אנשים, גם משגרים. עכשיו אנחנו טסים לעבר מרחבי השיגור. צפון הרצועה, שם נצפה לעבר אותן נקודות מהם נורים רקטות קסאם לשטח ישראל. כרגע תהליך הסריקה הוא לכיוון הזה, בעיקר באזור השטחים הפתוחים שגובלים לאזור העירוני, כדי שהחוליות למעשה משגרות ובורחות יותר. הנה כאן שיגור קסאם, המצלמה עוקבת אחר הרקטה, ועכשיו עוד אחד. ברגע שראינו את החוליה משגרת, אנחנו מאתרים את המקום הגיאוגרפי שממנו התבצע השיגור, ובדרכים כאלה ואחרות מחברים גורם אש אווירי, שבעזרת מלל אנחנו מכוונים אותו לנקודה המדויקת עד שיש עימות ודאי. הטיל שוגר מכלי טייס שכן ופוגע משמאל המשגרים. בעוצמת הפיצוץ ניצתים הקסאמים ומתחילים לעוף לכל עבר. המחבלים שעמדו בסמוך לא נפגעו, מבינים שנחשפו והם נמלטים. זה מתסכל שאתה רואה את השיגורים האלה עפים, אתה לא מצליח לעצור אותם? אין לך מושג עד כמה. בשביל הדברים האלה, גם אם זה למנוע את הקסאם האחד הזה שעכשיו לא ייפול על מתנס בסדרות, עשינו את שלנו. זה מצרים. כן, זה מצרים. בסדר? אחרי המערב החוצים 6. יש פה עמדת שמירה. זה חייל מצרי פה. טסים דרומה, ציר פילדלפי. אפשר לראות אילו עבודות מתבצעות כאן. עשרות דחפורים ומסעיות הובאו בימים האחרונים. ניקו הכל, אה? כן. תראה, ניקו הכל. לא נשאר כלום. איזה קטע, שבוע שעבר עוד היה. אחרי שחמאס פרץ את הגבול, המצרים הרסו את המכשול הקיים ובונים עכשיו חומת בטון ענקית. בקהיר התחילו להבין את הסכנה התמונה בארגון. שתי מסעיות עם הבטונדות עליהם אולי, כל אלה. אתה רואה אותם? יש פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. כדי שמטוס כזה יעלה לאוויר, כדי שהפרויקט ציידי הקסאם ומאתרי המבוקשים יצליח, היו צריכים כמה גופים לחבור יחדיו, שב"כ, חיל האוויר ואגף המודיעין. במטוס יושבים עכשיו אנשי מודיעין ירוקים וטייסים כחולים, וזה לא היה פשוט. ויתרו על האגו, ויתרו על הכבוד, ויתרו על הכותרות, ואמרו בואו נראה איך פותרים את הדבר הזה בצורה הכי טובה. ואני חושב שהביאו מוצר שהוא מוצר עובד. רגע לפני סיום חולפים סמוך לרפיח מתחתנו שדה התעופה הפלסטיני דהניה. נטוש המסלולים הרוסים, במרכזו מתגלה מגן דוד ענק, ואחד המבצעים כאן חרש אותו דחפור של צהל, מותיר אחריו מזכרת ותזכורת.